ההולדת של גברת נלי, וחשבנו שכשנבוא לבית הספר יהיה נחמד אם כל אחד מאיתנו ייתן לה ורד יפה. ונצרף לו פתק עם השם שלנו? ככה היא תדע עם מי הוורד. מה אתה חושב על זה, סדריק? זה רעיון מצוין, נכון? כן, מצוין, בנות. חשבנו שיהיה נחמד יותר גם אם הבנים יצטרפו. כן, ככה יהיה לנו זר גדול יותר, מה אתה חושב? כן, זה רעיון ממש ממש טוב. אז אנחנו סומכות עליך שתדבר עם הבנים. נתראה אחר כך. ביי. היי, ג'ן, חכי! כמה עולה ורד? טוב, ורד יפה, לפחות 5 שקלים. 5? 5? אתה בטח צוחק, הבנות ממש מגזימות. אני מרושש לגמרי. גם אני מרושש. אי אפשר לחכות עד תחילת שבוע הבא? אז אמא שלי תיתן לי את דמי הכיס. לא, אי אפשר לחכות טמבל, יום ההולדת שלה מחר. היי, אולי אם נאסוף את כל הכסף הקטן שלנו, נוכל לקנות לה ורד אחד. כן, בטח, ורד אחד עם הרבה פתקים, נראה מפגרים. ימי הולדת תמיד נופלים בימים לא טובים. טוב, יש לנו זמן עד מחר. אולי כולנו ננסה לקבל מקדמה מההורים. זה בלגן רציני. $1,300? השרברב הגזים, אני אראה לו מה זה. אל תשתגע, רוברט, זה לא עוזר. חזרת, סדריק, רוצה לאכול? שרברב מאלף עד תו? תנו לי את המנהל. לא, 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 לא. אמא, בבקשה, רק כדי שנוכל לקנות ורד לגברת נלי. טוב. אוי, זה שרברב מעצבן. הוא משוגע, הוא לא מוכן שאשלם לו בתשלומים. נו, אמא, זה בסדר? זו רק מקדמה קטנה, אני אחזיר לך. עוד מקדמה? תקשיב, סדריק, זו הפעם העשירית החודש שביקשת מקדמה בדמי הכיס, או כדי ללכת לסרט עם צ'ן, או כדי לקנות חוברת קומיקס חדשה. נמאס לנו כבר, אי אפשר ככה. אתה תלמד להשתמש בדמי הכיס שלך בחוכמה, ואם תרצה עוד כסף, תצטרך לעבוד. כי ככה אי אפשר להמשיך. אני מצטערת, סדריק, אבל אבא שלך צודק. זה לא הוגן! אתה יודע, אולי אנחנו קצת קשוחים איתו. ורד עולה רק 5 או 6 שקלים, זה הכל. אל תדאגי, אם הוא יתרושש מחר, אני אתן לו עוד. לא משנה, אני אלך לבקש מסבא, הוא תמיד מסכים. כן, בטח. היי סבא, זה לא יצליח. אני יודע שאתה רק מעמיד פנים שאתה ישן. זה אתה, סדריק. בסדר, אתה חכם מדי, איש קטן, תפסת אותי. אבל הנחתי שכיוון שאתה עומד לבקש ממני כסף, אתה תבין. אני? מה? לא? איך יכולת לחשוב ככה? שמעת מה שאבא אמר? אין טעם להתעקש. מה אתה מנסה לעשות עכשיו, כלום, שום דבר בכלל. רק ש... בבית הספר גברת נלי אמרה לנו שמסתובבים הרבה שטרות מזויפים עכשיו. מזויפים? אתה יכול לבדוק בארנק שלך? היי, חכה שנייה ילד. כבר עבדת עליי ככה פעם. סבא! סבא! עכשיו שמעתי שכמעט כל השטרות של ה-10 הם מזויפים. אתה חושב שזה נכון? אני לא יודע. בוא נראה. איך אפשר לדעת? יש רק פתרון אחד, סבא. תן לי אותו. מה עכשיו? אני כבר חוזר. זה אתה, איש קטן? נו? אין בעיה, סבא, זה אמיתי. איש הגלידה לא היה מקבל שטר מזויף. הנה, זה העודף שלך. לך כל הרוחות. הוא שוב עבד עליך? אז מה? אני מאמין בו. קדימה, תצחק, לא תצליח לעבוד עליי שוב. נו, סבא, קדימה, בבקשה. זה בשביל גברת נלי. זו רק מקדמה. התשובה היא לא, איש קטן. אבא שלך צודק. אולי אתה חכם, אבל אתה צריך ללמוד לחסוך כסף, או לעבוד כדי להרוויח. לילה טוב לכולם. לילה טוב. לילה טוב. אמא, נכון שאסור להעיר מישהו שהולך מתוך שינה? כן, מתברר שזה יכול לגרום לו טראומה ותופעות לוואי קשות. אז זה חמור, נכון? זה עלול להיות חמור, כן. לך לישון עכשיו, לילה טוב מתוקי. למה הוא שאל את השאלה הזאת? מי יודע?
כן, נראה שזה הפתרון היחיד. בוקר טוב. אתה כבר ער, סדריק? מוקדם בשבילך. אה, דרך אגב, למה שאלת אותי אתמול על ההליכה מתוך שינה? אתה לא ישן טוב? לא, אני בסדר, זה היה סתם ללא סיבה. זה נכון, בסוף לא יצא לו שום דבר מזה. אתה יודע, אבא, המכונית שלך ממש מלוכלכת. אני מבין למה אתה חותר. אתה רוצה לשטוף אותה עם מים וסבון, נכון? עבור שכר הוגן ומכובד כמובן. היי, אמרת שאני צריך להרוויח כסף, והתעוררתי מוקדם בכוונה. בבקשה, אבא, כדי לקנות ורד לגברת נלי. מה יגידו אם אני אהיה היחיד שלא יביא לה ורד, בסדר, אני מסכים, אבל בתעריף הרגיל, הבנת? יש! אני מתחיל! תודה, אבא! תוכל להקפיץ אותי לעבודה, אני ממש מאחרת. כמובן, מוטה. דרך אגב, נתת לסדריק את הכסף שהוא ביקש? תודה! אבל סדריק, אני לא מבין, במה השתמשת כדי לנקות את המכונית? טוב, מים, אבקת כביסה, סמרטוט להברקה ונייר זכוכית כזה, כדי להיפטר מהקקי של היונים. זה לא היה בכוונה, אבא. רציתי לעשות את זה טוב, לא שמתי לב לסריטות. אנחנו יודעים שזה לא היה בכוונה, סדריק. הנה 5 שקלים לוורד לגברת נלי. לא, אני לא רוצה את הכסף, לא מגיע לי. פישלתי. זאת תהיה אשמתי אם אני אהיה היחיד שלא יביא פרח לגברת נלי. שיהיה לכם יום טוב. מה? אל תסתכלי עליי ככה, אפילו לא הענשתי אותו. אני יודעת, פשוט נשבר לי הלב כשראיתי אותו ככה. אני לא מאמין! בגלל זה לא תוכל להביא ורד לגברת נלי? ממש חבל! אבל אמא שלי נתנה לי רק 5 שקלים, אז אני לא יכול לעזור. גם אני לא. גם אני. טוב חבר'ה, צריך לזוז כדי להספיק לקנות את הפרחים. אז מה אתה מתכוון לעשות? היי ניקולס! תראה, יש לי רעיון. בוא הנה, יש לי בעיה. אני מבין אותך, אל תדאג, אין בעיה. באמת? כן, אם אתה רוצה ורד אני אקנה לך. תצטרך רק לכתוב את שמך בפתק. באמת? אתה תעשה את זה בשבילי? זה נהדר! היי, תעשה את זה גם בשבילנו? למה לא? כולכם חברים טובים, לא? טוב, אם כך, בואו נלך. אתה חבר אמיתי, ניקולס. מצוין! ככה נוכל לקנות לעצמנו ממתקים. היי, חבר'ה! ראיתם מה השעה? מאוחר מדי לקנות את הפרחים. אל תלחצו, יש לי פתרון. אז נאמר 4 ורדים עם פתקים. עם פתקים, כן, תביא אותם לבית הספר עכשיו. תודה, תודה ילדים. באמת לא הייתם צריכים. אני חייב להודות לך שוב, בלעדיך. זה באמת שום דבר. וכמובן, תזכרו להחזיר לי את החוב. מה אמרת? היי, רגע! לא אמרת את זה! אתה רציני? אני לא מאמין שחשבתם שאתן לכם ורדים חינם. גם אני צריך דמי כיס. אני רוצה את הכסף שלי.
אז נגיד שאתם חייבים לי 5 שקלים כל אחד, ועוד שקל. עוד שקל? ממתי אנחנו חייבים לך עוד שקל? לא ריבית, זה מה שאבא שלי לימד אותי. קישורים עסקיים, זה הכל. אבא שלך? אני אראה לך! עזוב אותי, סדריק! תקשיב, ומה אם לא נחזיר לך? אני אספר להן את כל הסיפור. תודה לכם שוב, זה היה ממש מתוק מצדכם. לבנות? השתגעת? שלא תעז לעשות את זה. בסדר, תנסה אותי. היי סבא, אתה יודע, אני חושב שכשאני אגדל, אוכל להתעשר בקלות בלי לעבוד כל כך קשה. אילו זה היה אפשרי, הייתי שומע על זה כבר מזמן, איש קטן.